ואבא אמר עוד לפני אשר מת, ספרו לו להנסי את כל האמת. אמרו לו כי רק בשבילו בן יקיר, קראתי ליפול וגבי אל הקיר. אני אהבתי הוא את הנסי השובב, לכן לא ברחתי לראות את פניו. לכן האמנתי ליל אופל הולך, אך הוא בשביל הנס לא לעד יימשך. אז חשב לו הנסי מחשב הקטנה, אולי זה יימשך עוד חצי שנה. אני אהיה גדול בן שבע סוף כל סוף, וכשיצאו כולם גם אני אצא לרחוב.